כל כך חייכן ושמח, אבל היום אפילו הבננות הן בשלות מדי. אמרתי להם שאתה החקיין הכי טוב בג'ונגל שלנו. למה? כי אני קוף. אני מבינה שאתה קצת זועף היום. אני לא זועף! אם באמת הכל בסדר, למה הפה שלך כל כך סגור ומקובט? אבל כולם בנער מחכים לנו. שיחכו. לא הייתי צריך לצעוק על כולם. אולי הם נעלבו ממני? הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון בובות במרכז תיאטרון בובות חולון, 3 עד 12 באוגוסט.